טוב, אז מה קורה חברים? כאן אנחנו רואים סרטון חדש. למרות שלא עליתי חוד הסרטון, תסתכלו, אני עליתי ל-14,000 גביעים, 14,452, והסתכלו, אני גם בטופ הארצי עם אל פלומר. הייתי כנראה 30, ואם אתם יכולים לראות מקומי, העולרים, הופיע במקום 137 בארץ. באמת חבר'ה, היה לי כמו מאוד קשה, אבל לא ויתרתי. אמרתי שאני חייב לנצח ולהגיע סוף סוף לפרקים. אז מתחילים סרטון. בואו נתחיל כזה בשודו, שים את פייפר. בואו נתחיל. עכשיו אני הלמחתי שלא ישמעו כלום, כי אני לא רוצה פשוט, אני רוצה פשוט שאתם תשמעו אותי מדבר, כי אחר כך אם אני אגבה סתכלו, אם אני אגבה אתם לא צריכים תשמעו אותי. ויאללה, אני פותח להם את הזה. טוב, איי. בואו, אחד נקרא. רק איפה. אז חברים. אני אומר לכם. אני לא יכול לזה עכשיו. אני חייב גם לשים מישהו דרגה. לשים מישהו דרגה נמוכה. לשים את... אני טוב איתו. אולי טיפ. לא כל כך טוב. שים את רזי. אוקיי. טוב חבר'ה, מתי שיהיה לי זמן אני אעלה סרטון. עוד סרטונים, פשוט לא יהיה לי כל כך זמן לעלות סרטון. כי אני עסוק יותר בלימודים. עכשיו כבר הלימודים. כאילו אני לא עסוק בלימודים, אבל לומד עוד 2.5 כאילו אני לא יכול לעשות איזה סרטונים. אז מתי שיהיה לי זמן פנוי אני אעלה איזה סרטון כמו היום. טוב, איזה נגד נגד בום. איזה יתקל. אחרי הסתכלו מה יש לי בזה. אני כמעט גמרתי את הכל. כאילו אפשר לי רק אחד ויש לי את הכל. ואני עוד שנייה יכול לקנות כאילו, אני עוד שנייה יכול לקנות הסקינים. אני לא יודעת לקנות את הסקין של טיק. אני חושב שאני לקנות את זה. בואו ננסים אולי תופסים יעלמים. מי טוב לתופסים יעלמים? מספיק. אני חושב שננצח איתו, כן? אבל נראה. הרגתי? לא הרגתי. אני עשיתי את הסקנים. זה לא הרגלים.
למה אין לי אינטרנט? חבר'ה, תקוע לי. לא יודע למה, לא יודע למה אין לי אינטרנט. הנה חבר'ה, עכשיו חוזר לי אינטרנט. הנה עכשיו. רגע. רגע, אני עובר מקום. כאן יש לי יותר. הנה. אוקיי, יש לי יותר. חבר'ה, זה טוב. ורגע, קיבלתי. טוב, בוא נראה. נעשה משחק אחד במשהו, ואז נעשה משחק... ואז אני אסיים את הסרטון. חבר'ה, אני אעשה לכם עוד משחק אחד, למה אין לי כל כך הרבה אחוז. ואז אני אעשה את הסרטון כאן. פעם אני אעשה לכם סרטון ארוך. של 12 דקות כזה. ואם זה גול ראשון. אני מכניס. אני שם את האנשים האלה שאני רוצה. לא בספר אותי. לא. גול. טוב חבר'ה, אז זה היה הסרטון היום. אני מקווה שנהנתם. זה לבד, וגם אתם יכולים לבדוק אם אני בטופ הארצי עם אלפרימו. טוב חבר'ה, אז יאללה ביי.